נזיר דף ל', מתחילים בעזרת השם, במשנה. מסופר במסכת תענית דף ה', hey. רב נחמן ורבי יצחק הסבו בסעודה. פונה רב נחמן אל רבי יצחק ומבקש ממנו, יאמר נא, מר, איזה דבר תורה, לכבוד הסעודה שאנחנו יושבים ואוכלים. באמצע הסעודה רבי יצחק לא רצה להגיד דבר תורה, הוא הזכיר את המאמר שאמר רבי יוחנן, נדבר היום הרבה על רבי יוחנן, אין מסיחים בשעת הסעודה, לא מדברים בזמן שאוכלים, אבל אחרי שהם סיימו לאכול, אמר רבי יצחק דבר תורה נוסף בשם רבי יוחנן, יעקב אבינו לא מת. אומר לו רב נחמן, יעקב אבינו לא מת, תפתח בבקשה חומש בראשית, בסיום חומש בראשית, שם המתוארים, ההספדים שהספידו את יעקב אבינו, איך שקברו את יעקב אבינו בארץ ישראל, בחברון, במערת המכפלה, מה, בחינם הספידו אותו? בחינם קבעו אותו? בחינם עשו לו את כל מה שעשו לו? אומר רבי יצחק, אתה אומר, טוב, אבל מקרא אני דורש. יש פסוק שאומר אותו הנביא ירמיהו בפרק ל', פסוק י'. אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, אין לך מה לפחד. אל תירא עבדי יעקב, ואל תאיחת ישראל, כי הנני מושיעך, אותך, מרחוק, ואת זרעך מארץ שבים. יש כאן היקש בין מושיעך, שהקדוש ברוך הוא מושיע את יעקב בעצמו, לזרעך, שהוא מושיע את זרעו. מההיקש הזה דורש רבי יצחק. מה זרעו של יעקב אבינו, שזה כל עם ישראל, בחיים? אף הוא בעצמו בחיים. <laughs> שואל הכלי יקר, אבל רבי יצחק לא השב את התשובה על השאלה של רב נחמן, וכי בחינם הספידו את יעקב וקברו אותו, אם הוא לא מת? אלא מבאר הכלי יקר בפרשת ויחי. ביאור הדבר. כל המניח בן, בן צדיק, בעולם הזה, כאילו לא מת. הבן, על ידי מעשיו הטובים, הוא מזכה את אביו. כמו שיש פתגם שאומרים חכמינו זיכרונם לברכה, ברק קראי דאבוה, הבן הוא כמו רגליו של אביו. כביכול האבא ממשיך ללכת בעולם הזה על ידי בנו. שמזכה אותו במעשיו הטובים. אומר הצדיק רבי דוב קוק מטבריה בספרו כל צופייך פרשת ויצא שזה הרמז במשנה שלנו מכיוון שהבן מזכה את אביו יכול להיות שהבן מגלח על נזירות אביו אדם קיבל על עצמו נזירות, לא אוכל ענבים, לא שותה יין, לא מסתפר, לא מטמא למתים. בסוף ימין נזירותו הוא מביא שלושה קורבנות, קורבן עולה, קורבן חטאת, קורבן שלמים, ואז הוא מגלח את שערותיו, זה נקרא, הקורבנות האלה נקראים קורבנות תגלחת. נאמר שהיה כאן בן אדם, אבא, שקיבל על עצמו נזירות והפריש מעות. כדי לרכוש ולקנות בהם קורבנות נזירות בסיום נזירותו. סתם ולא פירש על איזה, מאיזה מעות הוא יקנה חטאת, מאיזה מעות עולה ומאיזה שלמים. זה מעות סתומים. יש אפשרות שבנו, האיש מגלח על נזירות אביו. הבן השתמש עם הקורבנות נזירות שלו, זאת אומרת עם אבא ימות לפני שהוא יספיק לקנות קורבנות מהמעות שהוא הפריש, יהיה מקרה שבו הבן יוכל לקחת את אותן המעות, להשתמש בהן קורבנות נזירות שלו, של הבן. אבל כל זה דווקא נאמר על הבן, על האיש, ולא על הבת, לא על האישה. ואין האישה מגלחת על נזירות אביה. כך נאמר הלכה למשה מסיני. אבל, זה לא נאמר בכל אופן, אלא רק במקרה שהבן נדר נזירות אחרי הסתלקותו של אביו לעולם הבא. לכן, כיצד? אם הבן קיבל על עצמו נזירות בחיי אביו, ככה לפי הנוסח של תוספות, מי שהיה הוא ואביו נזירים, דהיינו שהבן קיבל על עצמו נזירות בחיי אביו, אז והפריש אביו מעות סתומים לנזירותו, אבא הפריש מעות בשביל לקנות מהם קורבנות נזיר, ואחר כך האבא מת? ומת האב? אמר רבי יוסי, במקרה הזה המעות הרי אלו ייפלו לנדבה. כל המעות הולכים לקורבנות עולת נדבה. ואין בן זה מגלח על נזירות אביו, כיוון שהוא היה נזיר בחיי אביו, ושניהם היו חייבים להביא קורבנות נזירות. ובמקרה הזה לא נאמרה לאחל המשה מסיני שהבן מגלח על מעות אביו, דהיין מביא קורבנות נזירות ש... ממעות שהפריש אביו. ואיזה הוא הנזיר שמגלח על נזירות אביו, במקרה הזה. הרי שהיה אביו נזיר, והוא הפריש מעות בשביל קורבנות נזירות, והיו לו מעות סתומים, מעות שהוא לא פירש. איזה סכום יהיה בשביל חטאת, איזה סכום בשביל עולה, ואיזה סכום בשביל שלמים. סתם ולא פירש. ולפני שהספיק לקנות קורבנות, הוא מת. ואחרי מיתת האב אמר הבן, הוא לא היה נזיר עד עכשיו, והוא אומר, הרי איני נזיר על מנת שאגלח על מאות אבא. הוא, על מנת כן, הוא מקבל על עצמו נזירות. במקרה הזה, זהו הנזיר שמגלח על נזירות אביו. הוא יוכל להשתמש עם המעות שאביו הפריש בשביל, המ... בשביל הקורבנות של אביו, והוא יתמש, י... יתאם בשביל הבן. הוא בעצמו ישתמש במעות האלה לקנות בהם קורבנות נזירות. שואלת הגמרא מי תמה? מניין המקור לזה שהבן מגלח? דיין מביא קורבנות נזירות ממעות שאביו הפריש לנזירותו של אביו. אמר רבי יוחנן, הלכה למשה מסיני היא בנזיר שהבן מגלח על נזירות אביו וזה לא נאמר על הבת, היא לא מגלחת על נזירות אביה. כותב הצדיק רבי דב קוק בספרו כל צופייך הוא כותב בהרחבה שם בפרשת ויצא, הוא מביא בזה הרבה רמזים, אבל ננסה לקחת אולי כמה טעימות בקצרה. שים לב כאן לשתי נקודות. קודם כל, הלכה למשה מסיני. ודבר שני, מי אומר את ההלכה למשה מסיני הזאת? מי מביא אותה? מי מגלה אותה? רבי יוחנן. אז דבר, דבר ראשון, סיני זה גימטריה 130. ס' זה 60, י' זה 10, ביחד 70, ועוד נ' זה 50, 70 ועוד 50. זה 120, ועוד י' זה עוד 10, 130. סיני. אומר הפסוק בפרשת ויצא, שיעקב אבינו רואה, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. סולם כתוב בלי ו'. המילה סולם, סמך, למד, מם, זה גם גימטריה 130, כמו הערך של סיני. ראשו מגיע השמיימה. יעקב אבינו כבר נמצא בעולם הבא. אבל מכיוון שהסולם מוצב ארצה, כי הוא השאיר פה את זרעו בעולם הזה, לכן הוא עדיין חי. יעקב אבינו חי, יעקב אבינו לא מת. למה? בגלל זרעו שהוא השאיר כאן בעולם הזה. כמו שנאמר, עוד יוסף חי, ויעקב אבינו אומר ליוסף, לי, הנה הראה לי אלוקים גם את זרעך. אז קודם כל, יש כאן סולם שעל ידו יעקב אבינו נשאר כביכול בחיים, אפילו שראשו מגיע השמיים, אבל, אבל הסולם מוצב ארצה, שיש לו את זרעו שהוא משאיר כאן בעולם הזה, שהם ממשיכים את דרכו ומרבים את זכויותיו כביכול. ומי הם זרעו של יעקב אבינו? זה כמובן כל עם ישראל, אבל במיוחד נאמר עוד יוסף חי, ויעקב אבינו אומר ואתה הראה לילוקים גם את זרעיך? זרעו של יוסף. ומי אומר על עצמו, ענה מזר... אני... מזרעו של יוסף, ענה מזרע יוסף כעתינה? רבי יוחנן אומר את זה במסכת ברכות דף כף, וגם במסכת בבא מציע. רבי יוחנן אומר על עצמו שהוא מזרעו של יוסף, זאת אומרת הוא זרעו של יעקב אבינו. אותו רבי יוחנן הוא זה שאומר הלכה למשה מסיני בנזיר, סיני זה גימטרי אסולם, ועל יוסף נאמר לקודקוד נזיר רחב, כביכול. המשך, ככה לשון של הכל צופייך, המשך של יעקב בתורת עולים ויורדים, זה יוסף נזיר רחב. כמו שהבן מגלח על נזירות אביו. הדברים פה מתחברים ביחד. רבי יוחנן הוא זה שאומר הלכה למשה מסיני שהבן מגלח על נזירות אביו. ועל זה אנחנו אומרים יעקב אבינו לא מת. מה זרעו בחיים אף הוא בחיים כי הבן הוא ההמשך ממשיך לה, להביא זכויות לאביו שנמצא בעולם הבא. אבל אנחנו אומרים שכל מה שנאמר שבן יכול להביא קורבנות נזיר על נזירותו של אביו זה בן, אבל לא בת. שווה את הגמרא ברור, הרי מהתורה ירושה עוברת לבן. אם יש בן, אז הוא יורש, לא הבת. אז הדין נותן שהוא זה שיוכל להביא קורבנות נזירות מהירושה של אביו, כי הוא היורש. אז פשיטא, מה אלה מאמרה? בשביל מה צריכים לשמור זה? הלכה למשה מסיני שרק הבן מביא קורבנות על נזירות אביו ולא הבת. דה בן הוא זה שיורש את אביו, ובת מהתורה לא. יתרצת הגמרא לא צריכה הלכה למשה מסיני שרק בן מגלח על נזירות אביו ולא בת, אלא במקרה דה לטלי אלא בת. האבא הזה לא השאיר בן אלא רק בת. מהו דה תימה? היינו יכולים לטעות ולומר יורשין גמירין לה, מהלכה למשה מסיני. אנחנו לומדים שכל מי שיורש יכול לגלח על נזירות של מי שאותו הוא יורש. ואם כן, אם אין בן והבת יורשת, היא תוכל לגלח על נזירות אביה, כי הרי היא היורשת. כמה שמאלן, ההלכה למשה מסיני, שהדין הזה לא תלוי בדיני ירושה, אלא רק הבן, הוא יש לו אפשרות לגלח על נזירות אביו. מסתפקת הגמרא איבהיה לו, האם פליגי רבנן על ידי רבי יוסי? האם חכמים חולקים על רבי יוסי, או לא פליגי? ואם תמצא לומר... שחכמים פליגי, השאלה היא על מה הם חולקים, על מה שרבי יוסי אמר ברישה, שאם הבן היה נזיר בחיי אביו הוא לא יכול לגלח על מעות שאביו הפריש להן קורבנות נזירותו, וחכמים באים לעכב ולומר שהוא כן מגלח על מעות שהפריש אביו לקורבנות נזירותו, או שחכמים חולקים על הסיפה, מה שרבי יוסי אמר, שאם הבן לא היה נזיר בחיי אביו אלא רק אחרי פטירתו הוא כן יכול לגלח על נזירות אביו ועל זה חכמים חולקים וסוברים שגם אז הוא אינו מגלח וכלל לא נאמרה הלכה למשה מסיני שהבן מגלח על מעות שהפריש אביו לקורבנות נזירותו. מביאה הגמרא תשמע ברייתא כיצד אמרו הלכה למשה מסיני האיש מגלח על נזירות אביו במקרה הזה מי שהיה אביו נזיר, והפריש אביו מעות לנזירותו בשביל קורבנות נזירותו, והוא לא פירש איזה מעות הוא מפריש לקורבן הזה, ואיזה מעות לקורבן הזה, ואיזה מעות לקורבן הזה, ואז הוא מת. והבן, אחרי הסתלקותו של אביו אמר, הרי אני נזיר, על מנת שאגלח על מאות אבא. שהוא הפריש בשביל קורבנות נזיר, זהו הנזיר שמגלח על מאות אביו. אבל מי שהיה הוא ואביו נזירים, דנו שהבן היה נזיר בחיי אביו, והפריש אביו מעות לנזירותו, והוא לא פירש לאיזה קורבן הוא מפריש. כל מעות לאיזה קורבן הם מיועדים. והאב מת, הרי המעות האלו, הבן לא יכול להשתמש בהם, אלא יפלו לנדבה. כי אז לא נאמרה הלכה למשה מסיני, שהבן מגלח על נזירות אביו, דברי רבי יוסי. וכאן באים רבי אליעזר ורבי מאיר ורבי יהודה לחלוק, והם אמרו, שבמקרה כזה, שהוא היה נזיר בחיי אביו, גם אז זהו נזיר שמגלח על מאות אביו. רואים שחכמים באים לומר שאפילו אם הבן היה נזיר בחיי אביו, הוא מגלח על מאות אביו. באי <בא> רבא. כשיש לו, לאותו נזיר, שני בנים נזירים. מה הוא? הלכתא גמיר אלא מה שהלכה למשה מסיני נאמרה, כל דקדים גל, גלח גלח, מי שקיבל נזירות קודם, הוא זה שקודם לגלח במאות שאביהם הפריש לנזירותו. עוד דילמה, מצד שני אפשר לומר, ירושה גמירים לה. ההלכה למשה מסיני נאמרה, שהבנים זוכים כמו דיני ירושה במאות שאביהם הפריש, ופלגה וכל בן זוכה בחצי ממאות הנזירות. והוא יצטרך להשלים את ההפרש מהכסף שלו. ספק נוסף, ביי רבה. כשאבא השאיר שני בנים, אחד הוא בכור והשני הוא לא בכור, הוא נקרא פשוט. הבכור מקבל פי שניים. מהי? אז איך הן נחלק? האם אין לך תגמירים ל... לה... זה לא כמו ירושה רגילה, אלא זה הלכה לחם... למשה מסנאי מיוחדת שהבן יכול לגלח על מאות אביו. ואיל כך לא באי לפו לפום שקיל, הבכור לא מקבל יחס של פי שניים במעות הנזירות, כמו שאר הירושה, אלא הוא מקבל כמו אח רגיל. או דילמה, שההלכה נאמרה שיש למעות האלה דין ירושה רגילה היא, וכי איכא דשקיל פי שניים, כמו שהבכור מקבל פי שניים בירושה. מחלקים את כל הירושה לשלושה חלקים, שני חלקים מקבל הבכור וחלק אחד מקבל הפשוט. אז כמו שהוא לוקח פי שניים, אך אם מגלח, הוא גם מקבל פי שניים ממאות הנזירות של אביו. מבארת הגמרא את צדדי הספק. ואם תמצא לומר, ירושה היא, גם לפי הצד בספק הקודם, שאמרנו מקודם, שיש שני בנים שאף אחד מהם הוא לא בכור. לפי הצד שאמרנו שבמעות נזירות יש דין חלוקה כמו שאר ירושה ובשני אחים שאף אחד לא בכור מחלקים את מעות הנזירות חצי חצי לפום לשקל מגלח כל אחד מגלח על חצי מהמעות כמו שהוא יורש חצי מהנכסים עדיין יש ספק האם הבכור מקבל פי שניים ומשום שבנכסים שהם חולים הוא דאיתלי לבכור פי שניים. התורה אומרת שהבכור מקבל פי שניים בכל אשר יימצא לו, אבל במאות נזירות, שהן אינן של אביו, אלא הן של הקדש, הוא הפריש את המאות האלה לקורבנות. וזה הבכור אולי לא נוטל פי שניים, כי זה לא נקרא בכל אשר יימצא לו, שעל זה הבכור מקבל פי שניים. עוד דילמה, מצד שני אפשר לומר, על הצד שהמעות נזירות עוברים בירושה כדין ירושה. כיוון דיכא לגילוח, כיוון שהבן קנה את המעות האלה, הוא מקבל בהם זכות לגלח על הקורבנות שיביא מהם, לא שנה. אין הבדל בין זכות בנכסים שהם חולים לבין זכות במעות הקדש, כי הרי בסופו של דבר הבן זוכה בהם. אז אמנם זה הקדש, אבל בסופו של דבר הוא קונה את המעות האלה בשביל לגלח בהם, דהיינו להביא בהם את הקורבנות של תגלחת נזיר, אז אולי הוא כן יקבל בהם פי שניים, כמו כל ירושה. ספק נוסף, אם אביו היה נזיר עולם, דהיינו שהוא נזיר כל חייו וכל שנה הוא מגלח ומביא קורבנות נזיר והבן הוא נזיר רגיל, נזיר סתם ל-30 יום או מקרה הפוך שאביו היה נזיר סתם של 30 יום והבן הוא נזיר עולם, מהי? האם גם אז נאמרה הלכה למשה מסיני שהבן מגלח על מאות נזירות אביו או לא? מצד אחד, כי גמירי נלכתה, כשההלכה למשה מסיני נאמרה שהוא מגלח על מאות אביו, זה אולי בסתם נזירות. ששניהם היו נזירים סתם, ואף אחד מהם הוא לא נזיר עולם. עוד דילמה, לא שנה, מצד שני אפשר לומר, שנזירות עולם לא שונה מסתם נזירות. וכמו שבנזירות רגילה יש הלכה שהבן מגלח על נזירות אביו, גם בנזירות עולם כך. ואם תמצא לומר, גם אם תאמר שהבן מגלח על נזירות אביו, אפילו אם אחד מהם הוא נזיר עולם, משום דהכא אידי ואידי נזירות טהרה. גם הבן וגם האבא מגלחים כשהם סיימו את נזירותם בטהרה. אבל עדיין יהיה ספק, באי רבשי, מה יהיה הדין כשהיה אביב נזיר טמא? דהיינו שהאבא היה נזיר, שאסור לו לאכול ענבים, לשתות יין, להסתפר, אסור לו לטמא למתים. ואם הוא כן מת... נטמא למתים, אז כל הימים שהוא מנה לנזירותו עד עכשיו, נופלים, והוא צריך למנות אותם שוב. ולפני שהוא מתחיל למנות אותם שוב הוא כמובן צריך להיטהר ולהביא קורבן נזיר טמא עולה, חטאת והשם נזיר טמא והוא הפריש מעות לקורבנות האלה והבן הוא נזיר טהור והוא רוצה להוסיף על המעות האלה ולהביא מהם את הקורבנות של נזירות טהרה האם הוא יכול? וכן במקרה הפוך אם אביו היה נזיר טהור והוא הפריש את המעות להביא קורבנות נזירות שהוא מסיים את הנזירות שלו בטהרה והבן הוא נזיר טמא והוא רוצה להביא מהמעות האלה קורבנות טומאה מאי מה הדין במקרים האלה? האם כיוון שהם שני סוגים של קורבנות של נזירות לא נאמרה ההלכה הזאת למשה מסיני שהבן מגלח על נזירות אביו? או שאין הבדל, ההלכה נאמרה שהבן יכול להביא כל קורבנות נזירות ממאות שהפריש אביו לשם קורבנות נזירות? תיקו, השאלה הזאת נשארת ב, לעמוד בספק, ואין על זה הכרעה. הדרן הלך פרק רביעי, פרק מי שאמר, ועד כאן דף למד.